אבל הם צועקים רבותיי כי הם מתרגשים, ברוכים הבאים וצהריים טובים, אנחנו ממשיכים את השלב האחרון של רבע הגמר, רבותיי, מי יעלה לחצי הגמר בין הקבוצות שמתמודדות כאן? זו שאלה מצוינת. עד עכשיו מה שקרה כאן זה שנבחרת י' אחת מבית הספר בליך ברמת גן צברה 760 נקודות, מולה, תודה, זה היה קשה, מולה נבחרת כיתת 6 מבית הספר שי עגנון בנתניה צברה 480 נקודות. הפרש של 250 נקודות, אבל כרגיל הכל פתוח, העבר מאחורינו והעתיד לפנינו, ההווה ממש נמצא כאן עכשיו. רבותיי, בואו נכיר את המתמודדים מהנבחרות הללו היום. שלום, אורי בן דוד. שלום. שלום. ומולו ברק ישועה. שלום, ברק. שלום. יפה, אנחנו מיד נכיר אתכם. קודם כל אני רוצה לספר לכם כמובן על הפרסים, בהם אתם בהחלט עשויים לזכות את כיתתכם. הפרס הראשון רבותיי, טיסה לאילת, מתנת חברת התעופה ישראל המפעילה טיסות לאילת. ושייט ביחד את המפרסים אוריון יל עיר אלמוגים ולטאבה מתנת רד סי ספורט קלאב מועדון האטרקציות של אילת. וגם יום כיף במרכז סגה רשת מרכזי בידור אלקטרוניים לכל המשפחה, זה הפרס הראשון. הפרס השני! לסגנית אלופת החורף של טיקטק, גם הוא כיתי יום כיף הכולל שייט וסירות זכוכית, סירות קומנדו וטיול ג'יפי, מתנת כיף ים תיירות, ים תיכונית, שדות ים קיסריה, וגם השתתפות באולימפיאדה קנמוניאדה, בגן הלאומי קיסריה בשיתוף רשות הגנים הלאומיים. כן. תודה. אוקיי, רבותיי, שאלה אליכם צופים יקרים בבית. האם אתה אופק ויואל גבע השופטים שלנו? נכון מאוד, שלום לכם, שופטים יקרים. האם לכולם יש עט ונייר, דף ועיפרון, ספרי, משהו על הקיר אם אין לכם כלום, אנחנו יכולים להתחיל לשחק, בבקשה. אורי, אתה יכול להתחיל. ואנחנו מתחילים עם משחק האותיות הראשון עם ד' אבי. ו'. ייצור. אבי. י'. ייצור. נ'. אבי. אבי. וו, ויש לנו עוד יצורים, ג' ואחרון חביב, קוף. בהצלחה, 30 שניות תקתקו אותה. שש אותיות. שש אותיות? שש. שש אותיות, זה פשוט מצוין. לפני שאני ארוס, אני רוצה להראות שכתוב כאן גונית. יש את המשחק הזה, הגנבת גצה גצה גצה, לא מכירי, לא משנה. בבקשה, אורי. התנגדו. איך? התנגנו, התנגדו. נתחיל לעיית ונבין כבר מה זה. יוד, תף, נון גימל, נון גימל, יתנגדו, דיקציה. כן, יתנגדו. הופלה, חבר'ה, את יבורה כאן זורקת עליי חפצים, תודה. אתה ראה, יש לך התנגדות להמשיך את המשחק? לא, 60 נקודות. כן, 60 נקודות! לאורי! ברק! בדיוק אותה מילה. בדיוק אותה מילה, יתנגדו שאני אלך לבדוק אצלו? או שנאמין לו? אני אאמין לך ברק, בשלב הזה אנחנו נבדוק אחר כך צופים יקרים, הכל כאן יעשה על פי ההלכה. תבינו את הכלי, נטרה? את רוצה להעניק לו נקודות? לא, הענקתי את ה-60. 60 נקודות לברק! ועטרה, מה המילה שלך? מה המילה שלך? ספרי לי. למה רק אחת? מה המילים שלך? קודם כל, יואל מצא קנדיות. קנדיות, רייט. כן, יש כאן... כן. ונקודות. למעשה אין לך בכלל מילים מתמטיקה מיואל את הכל, נכון? נכון. יפה. יש לה... ואז נגלה. נקודות וקנדיות. ונקודתי. כן. והאמת שאין לי הרבה מה להוסיף, יש לי רק יתנגדו, שהיה כמו יתנגדו. אוקיי, בסדר, אני לא אתנגד להמשיך. ושימו לב הפרסים שאנחנו מוסיפים היום לסל התנחומים, שאותו מישהו עשוי, בהחלט עשוי לקחת הביתה מחר,
מנוי של 50 סרטים, מתנת רב סרט, רשת ספריות וידאו ברחבי הארץ. מצלמת ויויטר, מתנת צ'יק צ'אק, אולפני צילום רמלה, ומשקפי שמש טאטו, מתנת רשת חנויות המרכז למשקפי שמש. זה היום נוסף לפרסים, ויש עוד הרבה פרסים! מחיאות כפיים! עכשיו רבותיי, הלקח של הטיקטקייה הבאה, ההתמדה משתלמת. מי שראה טיקטק כאן בעבר, אולי מכיר את המילה הזו. רבותיי, מהו צובל? האם זה א' סוג של בורג, ב' החומר שמדביק את השמשה לחלון, או ג' שמו העברי של המינק? אתם יודעים, הפרווה? צובל, סוג של בורג, החומר שמדביק את השמשה לחלון, או שמו העברי של מינק. אוקיי, אתה חושב ברק שזה בית, כלומר, החומר שמדביק את החלונות, לעומתך, אורי חושב שזהו מינק, פרוות צובל. ואתה צודק, אורי, יש לך 10 נקודות. רבותיי, לפני כמה שבועות היה כאן בטיק טק בחור שקראו לו צובל, ומי שלא ראה וכתב, לא יודע את זה היום. אז אני אומרת, מבקשת לשים לב, קוראים להם אורי בן דוד וברק ישועה, אנחנו נשאל את זה בעוד חודש, זה סיסטמטי כאן. אוקיי, אנחנו משחק האותיות. ברק, אתה יכול לבחור. אבי. התחלנו באלף. ייצור. ייצור. מם. אבי. יוד. ייצור. הופ. למד. ייצור. ייצור. מם. אבי. יוד. כל השאר אני עושה לבד, איזה כיף, יש לנו כאן עין. ו... קוף, תקתקו אותה. שש אותיות, ברק. חמש אותיות, מה המילה שלך, אורי? מעמלים. מעמלים? לא, סליחה, זה טעות. גם אני חשבתי על זה, אבל יש בזה 3 ממים ולא 2 ממים. יש לך מילה, טוב, יכלה להיות לך מילה מצוינת בשש. מה המילה שלך? עמקים. עמקים. עין מם, קוף יוד מם. עמקים, נומה עמק, ארץ תפארת, אנו לך משמרת, בבקשה. אוקיי, 50. 50 נקודות, בבקשה, ברק. אורי, מה יכולת לעשות במקום מעמלים? רמז? מהכלים. מהכלים. אנחנו מהטלוויזיה באנו לקחת, אתם זוכרים את הפרסמות האלה? יעקלו לכם את הטלוויזיה. אוקיי. אגב, ממעכלים למעכלים, היו גם אקלימים. הנה. אקלימים, בטבע. אקלימים. בדיוק, תעמדי שם. אקלימים. מה עוד? לא בשבע, רגע, בשבע גם יואל מצא עמלקיים. עמלקיים. זכור את אשר עשה לך העמלקי, ואת אשר עשו לך העמלקיים גם כן. והיו בשש כמובן קליעים, והיו אלימים. היו כאן המון, המון מילים, ממש מילים נכבדות. ואולי אפילו היה מעליקים, זה כאילו, במקום מתעלקים, הם מעליקים על מישהו אחר. כן, זה כאילו, שמים מישהו שהוא עלוקה על מישהו אחר. להתעלק עליך, כן, משהו כזה. אנחנו נתעלק עכשיו, משחק מספרים. גשו איתי, בבקשה, לשם. שלום רבותיי, אנחנו עכשיו במשחק המספרים של טיק טק, המחשב ביד מוציא לנו מספר, והמספר הפעם 359. גבוה. ברק בוחר גבוה 25. נמוך. 9. נמוך. 7. נמוך. 2. נמוך. 1. ונמוך. איזה מתח רבותיי. 4. תעבדו קשה, 40 שניות. בבקשה, תקתקו. ברק. אחד ליד. אחד ליד, אורי? כל המספרים למספר. עם כולם. כן.
בוא נשמע. 7 ועוד 2 ועוד 1 ועוד 4 זה 14. ממש יואל! 25 כפול 14 זה 350. ועוד 9. זה 350 ועוד 9 זה 359. פשוט קל ויפה. 359, 120 נקודות להציץ. אני עשיתי ככה גם את. יפה מאוד. רגע, שגם זה במשתלה, סליחה. זו הייתה דרך ממש משובחת, והיה לך עציץ קטן שתוכל תחזיק אותו בשבילי, אוקיי? הוא מתפרע. כל התפורה כאן התפרעתם. אוקיי, זמן מצוין רבותיי לשאול אתכם את הטיקטקייה הלועזית, והיום הכינונו לכם משהו פשוט משובח. שימו לב, ככל שזה יותר אותיות זה יותר מפחיד, נכון? אז הנה, תתקרבו קצת, תוכלו לראות שזה קסנופוביה. קסנופוביה. זנופוביה. האם זה א', פחד מאנשים זרים, ב', פחד ממקומות סגורים, או ג', פחד מלכלוך? פחד מאנשים זרים, פחד ממקומות סגורים, או פחד מלכלוך, מה שבטוח כל אחד מהם יכול להיות תירוץ מצוין להימנע מהמון דברים. פחד מניקיון למשל זה מצוין. אוקיי, ברק, אתה חושב שזנופוביה זה פחד מאנשים זרים, וכמוך חושב, כן? אתה חושב כמוהו, אורי? זנופוביה, ואתם צודקים! 10 נקודות לכל אחד! זנופוביה, פחד מאנשים זרים. יואל גבע? אני הייתי עונה שזה פחד מאנשים זרים מלוכלכים שעומדים במקומות סגורים. סגורים, מצוין. פחד מאנשים זרים, למה אתה לא יכול לבוא למסיבה היום? לא, יש לי זנופוביה. מצוין, אוקיי. אנחנו מיד נמשיך עכשיו במשחק האותיות. אנחנו במשחק האותיות. בבקשה, אורי. ייצור. יש לנו תף. אבק. וב. ייצור. צדיק. אבי. היי. כבר הרי הצות. ראיתם? ייצור. אוקיי, ייצור. אבי. חטא. אבי אמרת? כן. אז קיבלת יוד, ויש לנו עוד מם, וחטא. טק תקו אותה. שש אותיות. שש אותיות. ברק, גם שש. מה המילה שלך, אורי? מחציות. כן. מ"ח, צדיק י' ו' ת'. מ"ח, טוב, פורסל אמרנו, אה? מחציות. זמן טוב ללכת לשירותים. כן, אתה מחציות, מחצית אחת, מחציות רבות. זה בסדר גמור, כן. 60 נקודות. 60 נקודות. מה המילה שלך, ברק? עוד פעם, אותה מילה. אנחנו חוטבים אותו דבר. תבדקי, תבדקי. עד כאן, זה כבר נהיה ממש חשוד. בואו איתי בבקשה, מצלמה יקרה. שלום, שלום. תראה לי. מחציות. יפה, יפה. אוקיי, מקובל. 60 נקודות גם ברק, נכון? אתה, מצאנו כאן גם חמיצות. מצאתי. כן. מחיצות. מחיצות. היו אפילו חצאיות, לא סתם. חצאיות? היו צחיחות. כן. צחיחות. ובעצם אפשר מצחיחות, גורמות לצחיחות. באמת? מצחיחות בשבע. מצחיחות? כן. הבינו אותי. בחיי, והיו גם התמחצו, ויכול להיות שיש גם בשבע. מי יודע? הקהל בוודאי יודע. אני בשבע. צופים בבית. כן. יפה. רבותיי, לפני שנמשיך למשחק המספרים האחרון, האם יש לנו טקטקייה? כן. יש לנו טקטקייה משהו עשר. רבותיי, מה זה משכוחית? כל פעם אני צריכה לבדוק שאני קוראת את זה נכון. משכוחית. האם משכוחית זה א', המילה העברית לאקורדיון, ב', התאי שהולך בראש העדר, או ג', משחה או תרופה לשיכוך כאבים? מה זה משכוחית? המילה העברית לאקורדיון, התאי שהולך בראש העדר, או משחה או תרופה לשיכוך כאבים? אתם נראים די בטוחים בעצמכם, נכון? אוקיי. אורי, אני לא כך רואה, אבל אתה אומר שזה א', המילה העברית לאקורדיון. ברק לעומת זאת חושב שזה התאי שהולך בראש העדר, משכוחית. לא ברור למה קוראים לו בלשון נקבה, אבל זה אכן התאי שהולך בראש העדר, הוא מושך אחריו את כולם, יש לך 10 נקודות על זה, ברק. משכוחית, לי זה דווקא נשמע פה משהו משכחה, משכוחית, השם העברי לאמנזיה, לכו תדעו. זה כי את לא יודעת כתיב. אני לא יודעת כתיב, אה? אוקיי, בסדר. זה נכון, אגב. אנחנו עכשיו במשחק עם מספרים, והמחשב בוחר לנו את המספר. והוא 830, ברק. קבוע. 100.
נמוך. 10. נמוך. 1. נמוך. 6. נמוך. 2. נמוך. ו... 7. 40 שניות, תקתקו אותה. מתחרים יקרים. הגעתי למספר, אתה. למספר עם כולם? כן. גם אני. ואורי? גם אתה. בוא נשמע רק. 6 כפול 2, וזה 8. 6 כפול 2? 6 כפול 2 זה 12, סליחה. 6 כפול 2 זה 12. ככה אני חושב, אני לא יודע. ועוד 7. ועוד 7. אתה עשית שאולי 6 ועוד 2 זה 8? לא. לא, לא. לא, יש כאן בלבול, אנחנו נעבור לאורי. אוקיי, 7 ועוד 1 זה 8. 7 ועוד 1 זה 8. כפול 100 זה 800. כפול 100 זה... זה כמה? לא שמעתי טוב. 800. תודה לך, אורי. 6 חלקי 2 זה 3. נכון. 6 חלקי שיפה. 3. 3 כפול 10 זה 30. 800 ועוד 30. חיברת, 830. כל פשוט, רבותיי. ואתה רצת ככה סימן שזה ממש דרך נהדרת. כך לאתר רצית. אני אקח, רגע, אבל אני אעשה את הדרך שלי אם לא אכפת לך באותה הזדמנות חגיגית. כן, אני רק מביאה לך. אני לא אציץ ב-110 נקודות לאורי. אני ראיתי את האפס, אז חשבתי שאם אני אגיע ל-83 כפול 10 הכל יהיה בסדר. אז מה שהייתי צריך לעשות זה להגיע ל-17 מכל הרביעי המקסימה הזאת. 6 פחות 1 זה 5, כפול 2 זה 10. ועוד 7 זה 17, 100 פחות 17 זה 83, וכופלים ב-10. כופלים ב-10, זה 830. כופלים ב-10, סתם מוסיפים 0, אבל אני עכשיו לוקח את הציץ לאתרה. קח לה, אני מקווה שיהיה לי צורך פה בהמשך. לא. גברת. תודה, תמסור לה. אתה אהבתי. אתה. אוקיי, אנחנו ממשיכים, הם ימשיכו שם להתעסק עם הציצים, אנחנו רוצים איתן לראות את מצב הנקודות, רבותיי. ומצב הנקודות כרגע, ברק עם 190 נקודות. אורי עם 380 נקודות. ברק בשלב הזה לך הזכות לבחור, איך נמשיך? מספרים. נמשיך במספרים, הייתה לי הרגשה שהוא יגיד את זה. והמספר שהלכתי להתמודד עליו הוא 151, קרוב, אך זה יכול להיות קשה. בבקשה, ברק. גבוה. כל תלוי במספרים. 50. נמוך. 10. נמוך. 3. נמוך. 2. נמוך. 5. נמוך. והאחרון הוא שמונה. בבקשה, תקתקו אותה. חברים. המספר עם כולם. אורי. המספר עם חמישה. אז נשמע את ברק. 50 כפול 3 זה 150. כן. זה כולנו ידענו. 10 פחות 5 זה 5. כן. 10 פחות 5 זה 5. 8 חלקי 2 זה 4. 8 חלקי 2 זה 4. 5 פחות 4 זה 1. נכון. ומחברים 150 ועוד 1. 151. 120 נקודות והציץ. כל הדרך הייתה להגיע עם אלה לאחד. כן, הייתי אחרת. הייתי... 13 פחות 12, אם בטח אתה הרסת כמוני, אני חושב. לא. שלא יגיע לאחד, אבל יפה מאוד. רבותיי, אז נתנו הציץ 120 נקודות לברק, תודה. ואנחנו קרבים לסיום התוכנית, רבותיי, הפער בהחלט הצטמצם. ברק עם 310 נקודות, אורי עם 380 נקודות, ועדיין יש לנו את חידון יובל לישראל, שם גם דברים יכולים להשתנות. מיד נמשיך. פריצות דרך ביצירה, במחשבה ובמחקר. עולמן המופלא של המולקולות הגדולות, נס תחייתה של העברית, מזרחנות,
מדעי היהדות, בחזית מדעי המחשב. במלאת 50 שנה למדינת ישראל מגישים מיטב המומחים הישראלים חמישה אשכולות חדשים באסכולה, שיחות על עולם ומלואו, בכל יום בשבע בערב בחינוכית 23. יש לך חשק ללמוד? תל הידע מציע לך מגוון קורסים בהיסטוריה, בחברה, בשפות, באומנויות ועוד. אתה מקבל קלטות וידאו וספרי לימוד לביתך. בלי מבחנים, בקצב שלך ובזמן שלך, אתה צופה בתוכנית איכותית. עצמאי, אבל לא לבד. חונך תל הידע ילווה אותך אישית בטלפון וגם בשיחות ועידה קבוצתיות. כל אחד יכול ללמוד מהבית. תל הידע, קורסים מרתקים מבית הטלוויזיה החינוכית. מגשית שום דורות או שום דבר. כדור אחד, משחק אחד, רק פעם בארבע שנים. הגביע העולמי, ההצגה הכי גדולה על הכדור. 32 נבחרות באירוע השיא של השנה. האקשן, הכוכבים, ההכנות, הסיפורים מאחורי הקלעים. ספורטיבי הגביע העולמי, סקירה שבועית כל הדרך לצרפת 98, שישי 5.5 חינוכית 2. האם בעולם של בובות יש קליטה? האם בובות מסוגלות להתאהב? פוקסי, אחותך משגעת אותי. בעולם של בובות, מי באמת מושך בחוטים? טוב, נו, תעזוב אותו. בבקשה, ברגל! מבית היוצר של החרצופים, בחצר של פוקס. 66, חינוכית 2. בובה של תוכנית. אני שונא שקרנים! ראשון בהכל אנשים. היא חיברה את שירי האהבה הגדולים ביותר, אך לא ידעה אהבה אמיתית. מודי בראון פוגש משוררת בתקופה של חלוצים, רחל. אז כמו עכשיו, הכל אנשים. הכל אנשים, ראשון 5.5 חינוכית 2. שני. העולם הוא עגול, הבידור משולש, ומי שמרובע חבל על הזמן. שעשועון חדש שכולו 50 שנה של מוזיקה, קולנוע ובידור ישראלי. שלושה דורות, שתי משפחות, משולש אחד. משולש הבידור עם אונה פיטוסי, שני 5.5 חינוכית 2. תודה שנשארתם איתנו עד הסוף, רבותיי. אנחנו עם חידון יובל לישראל. אשתו של פופאי אוליב, אגב, הייתה מנוטעי מטעי הזיתים המפורסמים בגליל. השאלה אליך, אורי, השאלה הראשונה, כן, אם אתה לא יודע, 5 שניות, והשאלה עוברת למתחרה שלך. אנחנו מתחילים. לאיזה מוסד תורמים תלמידי בית הספר כל השנים בקופסה כחולה? קרן קיימת לישראל. והוא צודק, 20 נקודות! עדיין תורמים לקופסה, עכשיו זה נהיה מין פריט אספנים כזה, קולי, בסלון, הקופסה של הקרן הקיימת. השאלה הבאה, אליך ברק, איזה ראש ממשלה נהג לעמוד על הראש? עבר הזמן, רבותיי, אם אתה יודע, אורי? דוד בן גוריון, ואתה צודק, יש לך עוד 20 נקודות! השאלה הבאה אליך, אורי, איך נמצאים בארץ מכרות נחושת? בים המלח? לא. לא, השאלה עוברת אליך ברק? מכרות הנחושת ב? לא עשו שם איזה סרט אקשן? בטימנה? סתם, אני לא יודעת למה חשבתי את זה. השאלה האחרונה אליך ברק, איפה גילו לראשונה בארץ נפט? לראשונה ולאחרונה, לא? זה היה בחלץ, רבותיי, כן, כן, בשנות ה-50 הוצאנו כמה חביות מהארץ הזאת, כן. בחלץ. לא שאלת אותך, אורי, האם היית יודע את זה? לא. היגיון, איזה בחור ממש נאמן וכן, תודה רבה לך. כן, אז זה היה בחלץ, סליחה, אורי, ובואו נראה כרגע מצב הנקודות. ובכן, מצב הנקודות האישי, ברק עם 310, אורי עם 420 נקודות. מיד יחשבו כאן את מצב הנקודות המצטבר, בינתיים אני יכולה להעניק לכם את הפרסים, הניקוד הגבוה, אורי פעמיים וברק פעם אחת, שניכם מקבלים מאיתנו, אופס, סליחה, תקליטור, אנציקלופדיה גיאוגרפית היסטורית מסדרת הספרייה החינוכית, מתת מתח, המרכז לטכנולוגיה חינוכית. ואורי, אתה מקבל מאיתנו את הכדורסל הזה של ווילסון, מתנת ספורטי מסדרון בעם. תודה. תודה רבה ויפה מאוד. האם כבר אפשר לראות את הניקוד המצטבר? אם כן, לזכות שי אגנון בנתניה, עד כה 790 נקודות. אורי הוסיף עכשיו את הנקודות שלו לבליך ברמת גן, בינתיים 1,150 נקודות. אם מישהו יעזור לי לחשב את ההפרש. 60. ההפרש הוא של 360 נקודות למתחרים האחרונים, בהחלט תהיה כאן עבודה
קשה לעשות מחר. קודם כל נעניק את הפרס, הפרס הנוסף לסל התנחומים, מנוי של 50 סרטים, מתנת רב סרט, רשת ספריות וידאו ברחבי הארץ, מצלמת ויביטר, מתנת צ'יק צ'אק, אולפני צילום רמלה, ומשקפי שמש טטו, מתנת רשת חנויות המרכז למשקפי שמש. זה נוסף היום לסל התנחומים הגדול, שמישהו ייקח מחר. אנחנו רוצים להודות לשופטים שלנו, אתר האופק ויואל גבע. תודה לאורי וברק, תודה גם לקהל באולפן, תודה לכם הצופים בבית, תחזרו לנו מחר בצהריים לעוד תוכנית של טיק טק, להתראות.